הראל, אני אשאל אותך, זה לא מגוחך באותה מידה שהשמאל פתאום תולה את תקוותיו בטראמפ? כן, אני מסכים איתך. מחנה השמאל לא צריך לראות בטראמפ את המושיע שלו, אלא הוא צריך לקדם את העניינים בעצמו. אנחנו, ישראל, צריכה ליזום בעצמנו את ההסדר שאנחנו רוצים. הסדר גם עם הפלסטינים, שלושה גושי התיישבות, גבול ביטחוני בירדן, הסדר אזורי. אבל אני חושב שישראל צריכה להציג מתווה ברור על מה אנחנו רוצים כדי לחזור להיות מדינה יוזמת ולא מדינה נגררת. ואני אומר לימין, אתם נראים לי תקועים חזק כי שואלים אתכם, יעני כחבר אל חבר, מה אתם רוצים ואין לכם מה להגיד. ויחד עם זאת יש רוב גדול בכנסת של חברי כנסת שהם בעד הסדר והם בעד פשרה והם בעד מתווה של שתי מדינות, וטראמפ והאמריקאים ובכלל צריכים לדעת את זה, והגיע הזמן שאנחנו, הישראלים, מחנה השמאל גדול, נוביל את זה. אראל, אני רוצה לשאול אותך, אתה פגשת את ג'יבריל רג'וב לא מזמן ברשות הפלסטינית, זה נראה גם שם שהם מאוד מרוצים מבחירתו של טראמפ, וגם כנראה להם נאמרו דברים שהיו מאוד מאוד נוחים לאוזניהם. תראי, אני חושב שקודם כל, גם אני חבר ועדת חוץ וביטחון יחד עם אמיר, ואנחנו יודעים שיש שיתוף פעולה ביטחוני עדוק עם הפלסטינים בגדה, עם הרשות הפלסטינית, ועם כל הביקורת שגם לאמיר וגם לי יש הרבה מאוד פעמים על הרטוריקה, אנחנו בהחלט רואים פרטנר שאפשר לדבר איתו. עכשיו אני רוצה להגיד משהו לגבי ההסדר האזורי שמדובר בו. השבוע הייתי בירדן יחד עם משלחת של 16 מדענים ישראלים ופגשנו את המלך, מלך ירדן, במאיץ חלקיקים חדש יחד עם ארגון סרן משוויץ שמוקם פה יחד עם האיחוד האירופי, והיה תענוג. תענוג לראות מדענים ערבים וישראלים עובדים ביחד. השלום זה דבר שצריך לבנות אותו בצורה אמיתית, והמדענים והטכנולוגים ואנשי החקלאות והמים והמדע יכולים לעשות את זה. אבל צריך לזכור, כדי להוביל תהליך אמיתי עם מדינות ערב, והיום אנחנו רואים שזה לא ערבים נגד יהודים, אלא זה קיצוניים נגד מדינות שמוכנות לעמוד ביחד כמתונות ולהילחם בקיצוניים, וישראל היא חלק מהם. כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים בסופו של דבר להגיע גם לפתרון פוליטי עם הפלסטינים, ונתניהו בעצמו אמר פתרון שתי מדינות בבר אילן. ואני רוצה להזכיר לכם, בגין בסוף הקדנציה שלו הגיע יותר למרכז, שרון הגיע יותר למרכז, נתניהו החליט להיות הקיצוני הימני, ממשלת ימין קיצונית שבעצם מסרסת את התהליך בעצמה. והאמת היא שאם אתה שואל את עצמך מה ממשלת הימין רוצה, היא רוצה שטראמפ, שרוצה לקדם שתי מדינות ופתרון אזורי, ייכשל. אז הם מאחלים לטראמפ כישלון, אנחנו מאחלים לישראל הצלחה. ישראל מצליחה כשהיא יוזמת, כשהיא מובילה, כשהיא אומרת כן, אנחנו מוכנים לשתי מדינות, אנחנו רוצים את העניין הביטחוני שיטופל, אבל אנחנו רוצים את זה כחלק מתוכנית האינטרסים, שדרך אגב, אנחנו מובילים את זה, תוכנית אינטרסים אזורית, כלכלית, ביטחונית, שתיתן לישראלים תחושה מה אנחנו מקבלים, ולא רק מה אנחנו נותנים.